בואו נדבר קצת על טרלו ועל קנבן בורד. קודם כל, תפתחו את ההגדרה של מה זה קנבן בורד. זה בסך הכל איזשהו לוח שם או משהו כזה שמדביקים אליו פתקים ומעבירים מעמודה לעמודה. נורא קל לממש את זה, ולכן כל מיני חברות עשו את זה, ג'יירה, גיטהאב, ג'טבריין, whatever. בואו נסתכל על טרלו. נפתח, אני נורא אוהב את טרלו. נעשה דוגמה, נעשה בורד חדש, נבחר צבע שלא מפריע בעיניים, זה חשוב מאוד, נקרא לו דמו, כמובן, ומתחילים. נבנה כמה עמודות שהן הבסיסיות. יש את ה-to-do, שזה מה אנחנו רוצים לעשות ועדיין לא עושים, זה מה שנקרא backlog. הדברים שהתחלנו כבר לפתח אותם, יכול להיות שהם גם יצאו משם מתישהו, לא דווקא לפח אשפה או לסיום, אלא יכול להיות שיחזרו ל-to-do, ודברים שכבר סיימנו. עוד מעט אנחנו נוסיף עוד עמודות. אז בואו נתחיל פשוט לייצר משימות. למשל, plan, שימו לב שאני בוחר, המילה הראשונה היא תהיה פועל. אני רוצה להגיד, תעשה ככה וככה. plan pages for the HTTP server. Enter. Update the design document. Contact the customer to get feedback. אוקיי, אז יש לי פה כמה משימות. עוד לא התחלתי לבצע אף אחד מהם. עכשיו אני אומר, בואו נתחיל לטפל בעדכון של הדפים. אני פשוט תופס אותו ומעביר אותו ל-in progress. זהו, זה בוצע. עכשיו רק צריך לבצע. אני גם רוצה להגיד מי אחראי על זה. מכיוון שאני היחיד שמחובר פה לבורד, אז מופיע לי פה רק שם אחד, בחירה קלה. ועכשיו אנחנו רואים שיש פה את NC, נועם כהן. זה האיש שבבעלותו לטפל במשימה הזאת. אולי גם שאנחנו, כדאי שנוסיף תאריך מתי זה צריך להסתיים, כמו למשל בעוד 6 ימים, עם תזכורת של יום אחד לפני זה. אז הנה אנחנו רואים שיש פה תזכורת ב-20 ביוני. נפלא. עברו כמה ימים וסיימתי את המשימה לסביבות רצוני, ואני אומר, אוקיי, עברה לדן. כמובן שאפשר שיהיו פה עוד משימות. פשוט לאדם אחד כדאי שתהיה משימה אחת או 2, לא יותר מזה, כי כל הרעיון הוא שאנחנו לא עובדים על יותר ממשימה 2 בו זמנית, כל השאר נמצא ב-to-do. אז עברתי לדן, ועכשיו אנחנו רואים שבעצם זה לא היה דן, כי טעיתי, ואני לא הולך להתעסק עם זה ברגע זה. מה אני עושה? מחזיר את זה ל-to-do, אני יכול לשים את זה איפה שבא לי. המיקום האנכי, בחירה שלכם, אם אתם רוצים באיזושהי צורה למיין. אז עכשיו אני גם רוצה לראות איזה משימות קשורות לטיפול בבק-אנד ואיזה לדברים אחרים. אז אני אבחר למשל, איפה אתה בק-אנד? זה. אז אני אוסיף לייבל, ונגיד שנבחר בלייבל הזה, ניתן לו את השם. בעצם אני לא אבחר בצבע ירוק, כי צבע ירוק אני רוצה לשמור אותו לדברים אחרים. נקרא לזה back-end. save. ועכשיו, מהסתכלות מיד רואים את זה, כולל זה שאני יכול לעשות פילטר על, איפה אתה? select label, על back-end, והנה אנחנו רואים אך ורק משימות שקשורות ל-back-end. clear. אגב, באותה צורה אני יכול גם להגיד, תראה לי רק את המשימות שקשורות אליי. הנה, רק המשימה הזאת שהוא קצתה לנועם. בניגוד לשאר שהן קיימות, אבל אין להן הקצאה אליי. אז אפשר, אמרנו, לסנן. הקוד מתחיל לרוץ סוף סוף, יש לנו כבר קוד שעובד. אם יש קוד, יש באגים, אז בואו נעשה כזה דבר. איפה נרשום את הדיווח לבאג? אנחנו לא יודעים מה זה, רק יש דיווח. אנחנו יודעים שכשהדאטאבייס מתחיל לרוץ, ואם יש בו איזושהי רשומה ארוכה, הוא מתרסק. אין בעיה, נוסיף פה עוד כזה דבר, ונעשה פה when db when long record is added to the db it crashes.
עכשיו מילה לגבי דיווחי על באגים. טרלו הוא לא הבחירה הראשונה לצורך דיווח על באגים. מערכות לדיווח באגים ולטיפול בהם, יש בהם כל מיני דברים שקשורים למהלך החיים של באג, שכאן אין את זה. אבל לפרויקטים קטנים זה בהחלט מספיק, ואז זה חוסך לנו את הצורך להתעסק ביותר ממערכת אחת. אז יש לנו פה את הבאג, ועכשיו אנחנו בעצם גם רוצים להגיד שהוא נורא חשוב. אז בואו נלך ללייבל ונבחר בצבע אדום ונקרא לו היי. ככה, save. אז עכשיו אני יכול גם להוסיף עוד באג אחד. The button is in wrong position. ואני רוצה להגיד שלזה יש עדיפות נמוכה. איפה אני עושה את זה? create new. תן לזה צבע לא מפחיד יותר מדי. למשל כזה. low priority. אז עכשיו, כמו שעשיתי קודם, אני יכול להגיד, תן לי רק את איפה זה? רק את הבאגים שהם ב-high priority. מבט מהיר, כולל שאפשר כמובן לפלטר באגים שהם high priority ושאני אחראי עליהם וכו'. קל ואינטואיטיבי. זהו זה. מפה אפשר... רגע, עוד דבר. אנחנו עכשיו רוצים להתחיל לעבוד על הבאג. מעבירים אותו ל-in progress. מוסיפים לו צ'קליסט של, נקרא לזה, check what happens with short record check on Windows Server. אפשר לעשות פה כל מיני דברים, כיד הדמיון כמובן. אפשר להצטרף. פה הוא לא נתן לבחור שם, כי זה אני המשתמש הנוכחי בטרלו, ולכן זה יותר פשוט. ויש פה ים של אפשרויות, וכל זה בגרסה החינמית. אז ממליץ בהחלט לשחק בזה.